שרה אשתך, איפה הכרת אותה? המדודה שלי הביא אותה עליי, היא באה לביקור, היא שמעה שאני קיים. בלנדסברג? היא הייתה בבמברג. כן. היא הייתה בבמברג. בבמברג זה יותר גבוה. עיר שקטה, יפה. אז היא באה אותי לבקר. אז היא כאן, ואשתי... המשפחה שלה היה בקליש. האלה, איך אנחנו במכונה הזאת שעושה קמח? חייל. תחנת קמח? מה? תחנת קמח? כן. כן, היה להם תחנת קמח שם, בקליש. אז... הכרת את שרה שם וגם התארסתם שם? לא, אני בקליש לא הייתי. לא, בלנדסברג. בלנדסברג, כן. ושם גם התארסתם. כן. כן, אוקיי. עכשיו, מתי התחתנת עם שרה? אני חושב שבפברואר, מרץ, מה שעברים חמש. את מבינה? זהו זה. מה אני רוצה להגיד? ביחד עליתם לארץ? כן, בטח, בטח. אני ביחד בעלייה בית. אז בוא תספר על העלייה לארץ יחד עם שרה. בסדר, בסדר. כל מה שאתה זוכר, תספר. בסדר, טוב. אתה מבינה, אני הצלחתי להיכנס לקיבוץ בשביל להיות עלות ארצה, רק דרך הקיבוץ השאלה, לא כמו שהיום ככה. פרטיזני. נכנסתי לקיבוץ דתי. מה שם הקיבוץ? זה היה נקרא נוער. זה היה סניף של שמה, של עקיבא. אהה, אוקיי. אתה מבין את מה ש... טוב, גם לקיבא גם כן לא היה, אבל היה גם כן יותר גדול משהו. כן. אז נכנסתי לקיבוץ, הייתי שם גם כן איזה זמן מסוים, ואמרו לי, טוב, יאללה, אתה נוסע למקום שלך, מאיפה שלקחנו אותך, תתכונן לעלייה. בסדר. מה שהיה לי הכל, מכרתי כל השטויות, ואני עם אשתי, הצלחתי להתארגן קצת, שיהיה לי קצת דולרים. ונכנסתי לקיבוץ. לא רק במברק היה אופנבך. היה קיבוץ אופנבך. כן. אופנבך. זה היה שייך לאיזה ברון גרמני, אביות שהיה נאצי, אז הם לוקחו לזה ונתנו ליהודים. תשתמשו בזה. היינו שם כמה זמן קצת, ובא לי הבית, התאספנו, באנו פה בחזרה. מאיפה יצאתם? מאיפה יצאתם? מאיזה מקום? היו הרבה מקומות, הכל היה שחור. מג'נובה, מג'נובה. כן. שם עליתם על אונייה? בג'נובה עליתם על האונייה? כן, כן, בטח היה שם, זה מקום שם. איזה אונייה, אתה זוכר? לא, זה הכל היה שלוחות, דפוקות, אחד על השני. אתה מבינה? ואחר כך היינו באיטליה, היינו במרן. כן. אתה מבינה? מאוד. היינו שם על גבול צרפתי, איטלקי, שם הכל היה שולם, גברתי. כן. קיבלת תעודה? איזה עבודה, גברתי. תעודה, תעודה. נתנו לך תעודה? לא. נו, זהו, זה ככה הגעתי מזה עד לישראל.
איך תתאר את ההפלגה באונייה. זה הענייה סרדינים. כן. את הנה, לא היה מקום נוח, לא היה מקום זזוז, זה להסתובב, הכל היה מצומצם. האוכל כבר לא מדברים, הכל היה מצומצם מאוד, וזהו. אחר כך הבנו, הביאו אותנו לתלית. כן. את הנה. מה אתה זוכר מהתלית? מה? מהתלית? כן, מה אתה זוכר מהתלית? כשהגעת לעתלית, מה אתה זוכר? מה היה שם? לצורך, עתלית היה עתלית. הורידו אותנו שמה, לא זוכר לאן הביאו אותנו לבית אורן, אבל לא זוכר כבר לה. כן. כן. ואחר כך עזרו אותנו לקריית שמואל. קריית שמואל, אתה יודעת מה זה היה? כן. בזמן הזה זה היה מחנה של הינדים, הודים, סבא הודי היה שם, אבל המחנה התחסל, אז כל האנשים קיבלו ברקים או אוהלים, וזהו זה. ומשם כבר קיבלנו דירות. אני קיבלתי, נגיד, בוז היה קיים ירות הכרמל. קיבלתי מקום בתור גפיר. כן. בתור גפיר אני קיבלתי משכורת חודשי מהאנגלים. וגם בפירמה, הירות הקמה, היא התחייבה לתת לי עבודה במקום. איזה עבודה? לעשות שבילים, לעשות טרסות, כל מיני דברים. שם את מבינה? להחזיק זה מקום שיהיה נחמד למכירה. כן. המקום הזה קיים גם היום. גם היום נקרא. כן. יערות הכרמל. יערות הכרמל. יש שם בית אברה או משהו. כן, כן, מלון. כן, מלון. מתי היית שם לביקור? הייתי פעם בביקור, כן, אבל אני לא הייתי בבית מלון עדיין. שם היה משהו נפרד. כן. את לא יודעת. וכמה זמן עבדת בעבודה הזאת? שם לא, בערך שנה. תתאר קצת את העבודה ביער. נו מה, עשינו שבילים, תיקנו כבישים, תיקנו שם הכל, שתלנו עצים. מי היה הבוס שלך? מה? מי היה הבוס שלך? הבוס שלי היה גרמני אחד, הנס ברגר. הוא היה סמל שלי. וגם הבוס. וזהו, מזמן, מזמן באו שם לבקר אנגלים. עשו ביקורת למחסן הנשק. אם יש ערבים לפי המספר השם, אקדחים וכזה, וזהו. ביקרו. כן. הם הרוויחו בזה, קיבלו אוכל בחינה. ואיך הייתה עבודה קשה? לא, נסבלת. מה שרה עשת בזמן הזה? זה שונה, בשלה. אין לו אלה מה לזה. שם אתה יודע, יש בית אורן, הקיבוץ הזה. כן. הם גם נתנו אנשים לעבודה. עשינו כל מיני עבודות שם, אז גם הם נתנו אנשים לעבודה. כן. וכבר נולדו לכם ילדים בזמן הזה? כן. מי נולד? הוא נולד שם ויצא כאלה. יחיאל? כן. באיזה שנה נולד יחיאל? 49? 47. 47? מה יש דבר כזה? אז יחיאל הוא הבן הראשון. מה? הבן הראשון. כן. מי עוד נולד אחרי יחיאל? היה לי עוד ילד אחת. הוא נולד בעוד 3 חודשים יותר. זאב? זאב, כן. באיזה שנה הוא נולד? 50. 1950. התגייסת לצבא? משם אני באתי לעין, אני ישר לצבא, בטח. איפה שרתת בצבא? באיזה מקום? בנגב, בחיות הנגב. תספר קצת. כן? כן, כן, ספר על חיות הנגב. קראת את זה?
מי לא שמע על חיות הנגב? ספר, ספר, מה עשית? נו, מה, יש חיות הנגב, היה שם בפלמחניקים. ואנחנו היינו שם כמה תותחים, צירופים עליהם. וזהו זה. הייתה לך שם איזושהי חוויה מיוחדת שאתה זוכר אותה בחיות הנגב? החוויה הזאת שאותה מיטה היה מחסור במים. היית צמא? הייתי שם ברוחמה. כן. מכירה קיבוץ רוחמה? כן. כן? כן. על כך הגירנו למטה לבד, לגור. לא, זהו זה. ממש בתקופת המלחמה היית שם? כן, בטח, בטח, בטח. כמה זמן השתתפת בקרבות, במלחמה? אני אגיד לך, זה היה מלחמה עם כל הזמן עם הפסקות. הפוגות. הפוגות, כן. אז כמה זמן היית מגויס באופן כללי? פחות או יותר שנה, משהו, דבר כזה. וחוץ מזה, לאחר, אני ירדתי משם, אני עבדתי במקום השני בתור גפיל, וגם מצורף להגנה. כן, צורפת להגנה. היה, היה, היה לנו סליקים של הנשק האנגלי, ובאו ללמוד, אז הוצאנו והחזרנו, אז את מבינה? כן. חנוך, בשלב הזה כבר הרגשת שאתה לגמרי ישראלי? מה? בשלב הזה שהיית בארץ והשתתפת במלחמה, כן, כן. הרגשת שאתה כבר לגמרי ישראלי? בטח, הרגשתי שאני כבר חופשי. בטח. איך אתה נקלטת בארץ? בכל זאת באת מאירופה. בסדר. אני גמרי יכול להגיד, בהתחלה עבדתי בכבישים שם, בכבישים ובבניין. ככה, הרגשתי כבר אזרח. אזרח לכל דבר, עם כל הזכויות וכל החובות? בטח, כל הזכויות, חוץ מזכויות לדירה. לא הייתה לך זכות לדירה? בטח שלא. אבל הרגשת שאתה כמו כולם? כן, בטח. מה אתה זוכר מ-48' כשהכריזו על המדינה? איפה היית? הגעתי בשמה, בעירות הכרמל. יחד עם שרה? בטח, בטח. ואתה זוכר את החגיגות, את ההתרגשות? בטח, זוכר חגיגה ראשונה, מדגלים, אנשים בחו, היו בחו, היו לצחקו. זהו זה. ונולדו לכם שני בנים? כן. איך אתם חינכתם אותם? את הבנים שלכם? זה לא היה הזמן של בית ספר, הם רק נולדו. אבל בכל זאת אתה עברת בשואה דברים לא קלים. האם אתה דיברת על זה עם הבנים שלך? כן, הבן הזה הלך לבית ספר בקורדני. את הנה, הבן השני הלך לבית ספר, שהגרנו פה כבר פה, הלך לבית ספר פה באזור. אבל מה שאתה עברת בשואה, זה השפיע על המחשבות שלך, על הרגשות שלך, על ההתנהגות שלך? הגשתי בן אדם חופשי, כמו כולם, וזהו זה. יחיאל, מי ה... נגמר השמה. מתי עברתם לגור בקריית ביאליק? אני זוכר, לא זוכר באיזה שנה. שנת 50 אולי. במה עבדת במשך השנים? בכל מיפים, נהייתי תייר. תייך? תייך. תייך. כן. ארגנתי לי קבוצה והלך לעבוד. לקבל שיכונים מלאים בכל מיני מקומות. עד קריית שמונה.
וגם אחרי שעברתם לגור כאן, עבדת בתייכות? כן. לא, רק שעברתי לילה, התעסקתי בבילונות. בילונות? לאחי היה בית חרושת של בילונות. כן. של ועדי בילונות, כן? והוא מליץ על החנוך, תיכנס בזה, זה משלם, מקצוע קל, נקי, מרברים, בסדר. אז הייתה לך חנות של בדים? לא, לא, לא. בהתחלה הוא נתן לי סחורה. אוקיי. כן, אבל יש הרבה סחורות, את מבינה? כן, זהו, זה. והייתה לכם פרנסה טובה כל השנים? פרנסה, אפשר היה לחיות מזה, כן. כן. ומה שרה עשתה? היא גם עבדה? לא, לא הצלחה לעבוד. שרה הייתה בבית. חנוך, האם מישהו מהמשפחה שלך באירופה נשאר בחיים אחרי המלחמה? כן, היה לי בן דוד אחד שהוא גר בחדרה. את יודעת. עוד מעט, מעט, לעת, לעת, הצטברו כולם פה בישראל. כן. והיום יש לך שני בנים, ואני מבינה שבן אחד לא נמצא בארץ, נכון? כן, אחד, בן אחד באמריקה, ואחד פה איתי, וזהו. כמה נכדים יש לך? שלושה נכדים. והם חיים באמריקה, נכון? הם מדברים עברית? כן. רציתי לשאול אותך, הנכדים שלך ישמעו את הסיפור שלך. הם יראו אותך בקלטת וישמעו אותך. אתה רוצה להגיד להם משהו, להעביר להם מסר? אין לי קלטת באנגלית. בעברית, בעברית. בעברית יש פה. אז אנחנו נתראה פה. באמריקה הם פעם פה, פעם על כמה שנים הם פעם פה לבקר, את מבינה. אתה רוצה לאחל להם משהו? לברך אותם עכשיו פה בקלטת שאנחנו מקליטים? איך? זה באנגלית? לא, זה בעברית. אבל בעברית אתה רוצה להגיד להם איזושהי ברכה? אם זה אפשרי? כן, תגיד, תגיד. איך את חושב שזה יגיע להם? זה יגיע, אבל אתה רוצה ל... טוב, שאני שולח לכם דרישת שלום חמה ומאחל להם כל טוב והצלחה בחיים. וחנוך, אני מאוד רוצה להודות לך על הסיפור לא דבר, שלך. לא דבר, לא דבר. ולאחל לך ולכל המשפחה בריאות טובה ונחת ושיהיה טוב. וחיים יותר טוב. כן, שיהיה יותר טוב.